לב אוהב. כתבה ריקי זקן. לב גדול שולח אני לחברי. לב אדום שאצבע בעצמי. אנקד את הלב בנקודות שחורות קטנות בתוכו. והלב כמו חיפושית עם כנפיים ומחושים. שולח אני אל חלונו של חברי. החיפושית מעופפת, חייכנית, החיפושית קוראת בשמו של חברי. מבקשת שיבוא לשבת לידי. הוא יהיה החולה ואני אהיה לו לרופא. ומכל מה שכואב אותו ארפה. כי יש לי חבר ואותו אני אוהב בלב.